שלום יוטיוב, אני מכין שניצל בטטה ודלעת, סוג של שניצל אני יודע, שעושים עם סולת. יש לי כאן דלעת ובטטה שגירדתי. איזה כמות, תלוי כמה אתם מכינים. לא חייבים להוסיף דלעת, אפשר רק דלעת, אפשר רק בטטה, אפשר שניהם. לא הייתי מוסיף גזר כי דלעת ובטטה מתרככות מאוד מאוד מהר במים, והגזר ייקח לו די הרבה זמן להתרכך, גם ברצועות כאלה. אש גבוהה. מים שיכסו את הירקות ושיהיה אפילו קצת עודף. אנחנו נשתמש בכל המים האלה, לא זורקים אותם. אני כבר מעכשיו מוסיף תבלינים, קצת פלפל, קצת מלח. גם הבטטה וגם הדלעת מתוקות, אז מי שאוהב את זה קצת מלוח, זה הזמן. נוסיף גם קצת פפריקה, מה יכול להיות? ניתן לזה עכשיו לרתוח ולהתבשל עד שגם הדלעת וגם הבטטה יתרככו לגמרי. יש מצב שזה יאבד את הצורה, זה יהפוך לעיסה כזאת, שזה בסדר, זה מה שאנחנו רוצים. התערובת של הבטטה עם הדלעת, הכל פה רותח, זה יתרכך ויאבד צורה. אם אתם לא אוהבים להרגיש חתיכות גסות, אפשר לטחון את זה בבלנדר, או להכניס לכאן לסיר בלנדר ידני ולתת כמה פולסים. אבל זה כל כך רך שזה לא... אני לא מרגיש צורך. שלב הבא, תוך כדי שזה רותח עם המים מבעבע, אני מתחיל להוסיף סולת. לאט לאט, תוך כדי שאני מערבב. על כמות כזאת אני מעריך שזה יהיה כוס וקצת. אני מוסיף לאט כי זה לוקח לזה איזה שנייה שתיים, ואז פתאום זה מתחיל להתקשות נורא מהר. אני רוצה להשאיר מספיק נוזלים כדי שזה יוכל לספוח את הסולת. את האש אפשר לקבות. יש לי כאן קוביית חמה שאני אוסיף. לא חייבים, אפשר לוותר על זה. אם זה נראה לכם שזה עדיין דליל מדי, אין בעיה בכל שלב להוסיף. כבר לי זה נראה שזה ממש מספיק. עוד קצת וזה יצא ממש יבש. ומהר לפני שזה מתקשה, נשפוך את זה לאיזה מגש שהוא שטוח. צריך לעבוד מהר כי אם לא זה יתקשה. אני קצת משטח את זה למרות שזה לא כזה קריטי. נותנים לזה עכשיו להתקרר לפחות איזה 40 דקות. זה צריך להיות קר לגמרי. כשזה יהיה כזה יתנתק מהתבנית, ואז יהיה אפשר לחתוך את זה לריבועים, לפרוסות, למה שאתם רוצים, ולטגן את זה כמו שניצל.
בינתיים ניתן לזה להתקרר. שכחתי לציין שבתבנית שמתי קצת מרגרינה, עברתי עליהם גוש של מרגרינה כזה. זה התקרר, עזרתי לזה במקרר איזה 20 דקות ככה על איזה קרש עץ, ועכשיו נחתוך את זה. חתוך. עכשיו אם זה קר לגמרי גם למטה, זה אמור לצאת בלי בעיות. אמור? כן, ויוצא גם. זה שניצל אחד כביכול. אפשר לעשות אותם מן הסתם יותר דקים, לא חייבים למלא את התבנית עד הסוף. קצת שמן במחבת, ולפני שהיא נהיית לוהטת אני כבר רוצה לשים את זה, ואני מתחיל עם הצד הזה, זה שהיה למעלה. אני לא רוצה לשים את זה על מחבת לוהט שלא ידבק. תתגנו את זה כמה שאתם רוצים. אתם רוצים את הכל בצבע כזה, אין בעיה, מה שמתאים לכם. איזה צבע יפה. זה גם עושה רעש מהקרנצ'יות. אני אתן לו עוד איזה שנייה אחת שתיים. נראה לי שאני גם יהפוך אותו קצת, שיקבל לו קצת צבע גם מהצד הזה. אבל תכלס הם יוצאים יפה, לא מתפרקים ולא נמעכים. הסוד זה לתת להם, לכל התערובת להתקרר כמו שצריך, ולחתוך את זה בלי שזה יתפרק. אפשר לקבות את הגז. שניצל דלעת בטטה, או בטטה דלעת, תלוי איך אתם מסתכלים על זה. טוב, נשים על זה את הרוטב המפורסם שלי, מייפל בלסמי. טוב, נראה לי שמספיק, למרות שזה מאוד טעים.
בואו נראה. לא צריך סכין. בתיאבון לי. סליחה. אין לי מילים. עם הרוטב הזה בכלל, זה עושה את זה ממש טעים. יש את החלק החיצוני שהוא כזה קריספי. בגלל זה לא צריך את הפירורי לחם וביצה וטיגון. ממש טעים. נעשה כזה דבר. וואי, זה לוהט. צריך לתת לזה להתקרר קצת. בלי הרוטב הזה זה לא אותו דבר.